גיא, משחק אחרון הסתיים בניצחון, אבל גם עם כרטיס אדום ופציעתו של גיא חדידה, שמתווסף לנהדרים. איך ההכנות בכל זאת לקראת יום ראשון? ההכנות רגילות. אנחנו מתרכזים ומרוכזים ומאמינים במי שנמצא. ומבחינתי מי שנמצא ומי שיהיה בסגל ומי שישחק הוא הטוב ביותר. השבוע הוחתמו שתי שחקנים חדשים, שאחרון אתמול ג'וסי לופטה. כמה מילים עליו ואיזה שחקן הוא? ג'וסי הוא קודם כל שחקן שיוסיף לו ממד של פיזיות, מהירות ועוצמה בחלק הקדמי, ואני בטוח שהוא יעזור לנו מאוד.